Чехол на чехол. Или будешь в карманах чехол на чехол носить. Кевин Кабалер. הקיה שם, אתה רואה את הקיה? אוקיי. איפה בריכה או כניסה? אוכל, חדר אוכל. הלאה. אין לי המפתח של הקיה אצלך? אני אשלח אותו אליך, איפה אתה? אוקיי. תודה. תודה רבה. דור, הוא נמצא במחסן קניין, קיבלת? יום טוב. יום טוב. אתה הולך? במשרד שלו במחסן.